את המטמון! יש! בוא נראה מה יש בפנים. מה יש בפנים? זה מעמק. טאדאם! וואו! יש פה חלבה, 3 טונות, איזה כיף. ועלי גפן. ימי. נו, זה ממש כמו מה שאני הבאתי. איזה ארוחת ערב ממש עשינו. ככה. בואי נוציא את המים. לא, זה דומה. נוציא את המים. תצלם גם את המים? זה לא זה, מה היה? זה כבר דקה לסיים או... לא, הנה, בוא לפה. מים! תוציא גם עם המקוש. באר דפי! מראית. הקרב! הוא לא עקץ אותך. לא. אוי, הוא ישתה לנו את כל המים. יואו, דפי. אומייגאד. לא, עזבי אותו. מה עזבי אותו? אני כן, רוצה להוציא את המים. תני לצלם? מה זה, שחור צהוב? אני לא יודעת מה זה. זה הקרבות. לא, זה לא מה קרבות. פתאום, זה הקרב, דפי. הקרבות הוא נראה אחרת, הוא קרבות פי הוא 10 יותר גדול. ויש לו רגליים ארוכות. והוא לא נראה. רגע, בוא ניגע בו. לא, דפי. זה לא, אל תתגרי בו, פשוט תעיפי אותו מפה. דפי, יאללה, חלאס. נראה לי הוא משחק אותה מת עכשיו. טוב, אפשר להעיף אותו. טוב. לא, הוא לא מת. לא קחי נראה לי אותו שהוא מת. רחוק. טוב. אתה יכול לכבות את הסרט אם אתה רוצה.